נראה לך מה אתה מפגר רגע מתי. אז ככה אתה גם שתיים. והם שלושתם לא חריפים. אתה צריך לחתום? תן לי בבקשה. אני מקווה שלא עשיתם פה פדיחה עם פלפל מתוק פתאום, אה? כמה זה? זה על 1,200. 200 שלי ושלו. השם 200 והם 1,000? כן, הם אמרו מי מנצח. לא, 1,000. אתם יודעים מה? איך אומרים, תלחצו ידיים אחי, שיהיה לכם אחלה. שיהיה בהצלחה רבותיי, לחיצת יד וסריטה. לחיצת יד וסריטה. מתחילים, רגע, אתם מתחילים בירוק, איך אומרים? שיהיה בהצלחה. יפה. גבי תוכל לסיים ביחד. למה אני אמרתי לך שהם לא חלקים? כן, נגיע לחלקים. גבי תפוק. פסיכולוגיה עכשיו. הוא גם לא, תראה אותו אחי. תראה איך הוא מסתכל עליו. הוא בעדינות אחי, לא מתפרע. רגע, אני את זה לוקח, שוחרר. רגע, למה לך יש אחד כתום? קח את האדום השני, גם. זה לא נעשה כלום. פתאום הבא לי נכנע אחי, אני בורח. מה? אתה יכול לברוח, אחי, זה לא משנה. אתה יכול לברוח. רגע, אין לו שיניים. לבלוע. בוא, אתם לא משנה זמן, מה? בוא, אחי, הוא מריב. תגיד לי, מה אתה חושב אני אביא לך אחד פראייר אחי? מה אתה חושב? תגיד לי, אבאלה. הכל בסדר, שוקי. רגע. נגרוד פתאום ירוקים. מה, יש תוספת? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. עכשיו לחכות חצי דקה אם זה לא. גבי חריף? זהו, אתה לא צריך לעשות. אסור ללעוס. אבל הוא יכול ללעוס. צריך לבלוע את זה בלילה לבלוע אחי. נבלע. לא, חצי דקה עד שאתה בולע. אתם נראים לי כאילו זה סתם משהו, זה לא... נראה לי גם. למה? ההוא מסתכל עליו שלא ימות. לא? 5 שניות. חייב ללעוס את זה. נראה לי זה בכלל לא חריף. רבי יהיה חפית. אח שלי, אני בטח לך במכונת פלפלים, אתה עושה צחוק? בוא תסתכל רגע. אתה מתחיל לבכות מאוד. אני אבכה אחלה דמעות, אבל תביא אני לא מבין פריירים אחי. יאללה, נמשיך. רגע, לא, תנו להם. כן, דקה, שתיים, רק. בדיוק. רגע, 1, 2. שנייה, תן לזה לעבוד. גבי, מי אוהב אותך, גבי? צפצף, שני. שזה מפצף תבחר, בואו, אתם לא נורמליים. לא מריח חריף, אפילו לא מריח. הפסדתי. למה הפסדתי? אז רגע, שנייה, דקה, זה מזלזל. מי שבולה האחרון. הוא לא ייכנע אחי, חבל על הבריאות, הוא לא ייכנע. הוא יאכל אחי, באמא שלי הוא יאכל הכל. אז עוד תיקו שהוא יפסיד אחי, הוא לא יכול. לא, זה ברזל, אחי. מה הוא אומר? תודיע לפחות, נעשה לך. עמוד, 7. אתה לועס, אתה אמור ללעוס. הכי טוב ללעוס, מה אתה רוצה? תלעס חופשי. תוציא את כל המיץ, אחי. תוציא את כל המיץ, שיהיה עוד יותר רע. ואבי תן לו בלי עכשיו בחזות? לא, יש לו... אני שם חצי דקה. אסור לבלוע חצי דקה. אף אחד לא יכול לבוא בחריף אחי, אתה לא הכרת אותו. שוקי, אתה לא חייב ללעוס. חריף, אחי, שרים את החריף. הוא לא מרגיש אחי, הוא חולה על זה. זה כמו שאני מביא לך עכשיו ארטי, קרח, אתה יודע זה? תשתה? נדבר זהו, אתם יכולים לבלוע. מי ששותה הפסיד אחי, אמרנו אסור. לא, 30 שניות.
אפשר לסבור. צריך קצת איזה מסאז' משהו, שתי חלב. זה גם אוכל שלי. רגע, טוב. לא נפל. לא, אמרנו לא, שוקי. לא, אבל שוקי, אתה מאחד את החור בזה. זה בחירה שלו, אחי. אוקיי. גברי, נכון? גבריאל, עוד אלוף מבית היוצר של עדי ישראל. של אסף בוכניק, שיהיה לכם בתיאבון, באמת, אחי, אלוף, אחי, אלוף. לא, אתה תקשיב, גבריאל, אתה שיחקת אותה. אסף? אחי. בוא נגמור משהו שפתים. אתה לא נגמר. הפלפל. פלפל זה עדיין. אני יכול אותם איזה קטן. וואו. ואתה יודע מה? עכשיו עדי, שתדע שאמרת לי, עוד פלפל, נגמר הכל, אז אל תן לי את המוח, טוב? עכשיו נגמר. הוא אוכל אחד אקסטרה. זה לא אוכל. זה לא עובד. אחרי שיקית. לא. אז זה שורט לא, הוא הגיע לחמרים, אחי. הוא בלי להגיד אותך את הדבר, אחי, תדע לך. חזק. גבריאל? לא. הפצצת אחי יקר, ראו KTM, לא בדיוק. יאללה, אני מפה אצל הבית אריאל. אחי, תקשיב, שוקי, תדע לך שאתה שיחקת אותה, גבריאל, באמת שיחקת אותה, אחי. אני חייב להגיד לכם, רגע, אלוף חריף נוסף, רגע, זה מקליט? איפה זה מקליט? זה מקליט. יש לנו פה, תקשיב, אחד האנשים היותר חזקים בחריף, התמודד נגדך. אחי, תדע לך